למה אתם באים לסליחות? מה זה, טרנד? אופנה? מה לך ולסליחות? תגידו לי את האמת, אני בא אליכם עכשיו הכי פתוח. אתה דתי? לא. שומר שבת? לא. מה אתה קשור? מה זה הקטע הזה? אבל אין לזה תשובה. אמרתי, אני אגיד לכם, זה רק בגלל שזה טרנד. אנחנו באים לסליחות. לא שזה לא, שתבינו שלא בסדר, תבואו. אבל אני שואל שאלה, מה מטרת הסליחות? לשפר. האם באמת אחרי הסליחות יצאת והשתפר אצלך משהו? אתה חושב על איזה משהו בתורה? ממש לא. אותו חברה, אותו אופניים בשבת, אותו זה, אמרתי להם יום כיפור. יום כיפור! כל הסליחות שאתם קוראים עכשיו זה בשביל להגיע ליום כיפור שכל הסליחות נמצאים שם בפנים. שמה אתה לא מגיע לבית הכנסת. איפה אתה עם אופניים חשמליות ביום כיפור? מה ההיגיון? הרי אתה אוהב סליחות, למה אתה לא מסליח סליחות בסליחות כיפור? מתי מגיעים? כולם צעקו לנעילה. אמרתי להם, אתם יודעים למה באים לנעילה? אומרים לי שופר. הכי מצחיק בעולם. אמרתי להם, מתי יש מצווה לשמוע שופר? אומרים לי בכיפור. אמרתי להם, לא. בכיפור אין שום מצווה לשמוע שופר. המצווה לשמוע כל שופר זה יום תרועה ילחם, זה ראש השנה. בכיפור למה שומעים שופר? אף אחד לא יודע. תוספות. מסכת תענית, שופר ביום כיפור בא לתקוע כדי להזכיר לחולים ולמרוברות ולמניקות, נגמר הצום, לכו לאכול. הבנתם מה הוא בא לשמוע בכיפור? לך לאכול. תודה רבה, שלום. אתה נורמלי? מה שכן צריך, אתה לא עושה. מה שלא צריך, אתה כן עושה. הכל הפוך. שמתם לב, עולם ללא מחשבה. אמרתי להם, אתם, אנחנו חיים היום תנועת העדר. למה אתה בא לשיחות? כי חבר שלי בא. חברה שלי בא. דוד שלי בא. כל השכונה. בוא נלך. כל החיים נראים ככה. וזה נקרא גם בתוך עבודת השם יש את הקטע הזה של תנועת העדר. אל תחשבו שלא. גם אצל החרדים יכול להיות תנועת העדר. הייתה מה הוא עשה? גם הוא עשה כאן גם אני. התורה מזהירה על זה, אמנם על משהו אחר, אבל זה... שם כתוב ככה. איך יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם ועשה כן גם אני. יש רדמור, יש האמרה של הקוצקי רבי, הרבי מקוצק. הוא אומר, לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם. אל תגיע למדרגה של כן לשם אלוהיכם. כן? אני עושה, נעשה כן, כמור. לא תעשון כן. אתה לא תעשה כמו כולם. אתה תעשה דברים עם מחשבה. אתה תעשה דברים עם הקדמה. רגע, זה שווה, זה לא שווה. אז מה אם הוא עושה, מה אכפת לי? זה טוב או לא טוב? זה נכון או לא נכון? זה ראוי או לא ראוי? מה אכפת לי בגודל של הזקן שלו ואיך הוא נראה? מה ההלכה אומרת בקטע הזה? פתאום אני מוצא שההלכה אומרת הפוך ממה שהוא עושה. הוא עושה משהו שנראה לכאורה חסידות, וזה חסידות של שטות. זה הפוך מההלכה. לא עושה. אבל כל השכונה עושים. מעניין את הסבתא שלי, תגיד לי מה אני חילוני? מה אני תנועת העדר? זה מה שעושה ספר המוסר. ממקד אותך כמו ראש של חץ ומביא אותך לנקודה להבין, אני לא עושה מה שכולם עושים. אני עושה מה שצריך לעשות.